סבבה. היי מיקי, היי, מרגיש אכזבה או פספוס? מרגיש מאושר וחופשי. מי לדעתך יזכה בגמר? טל או מרטין? אתה חושב לעשות קאמבק עכשיו? לנצל את החזרה לתודעה ולחזור לסצנת המוזיקה? אני כבר בתהליך של קאמבק. התגעגעת לימי התהילה והזוהר? לא, אני מתגעגע לתהילה חדשה. אתה חושב שזה היה רעיון טוב להחזיר דיירים קודמים? זה היה מעניין, מאוד מעניין, זה יצר איזושהי תחרות שלא הייתה קורית בדיירים אנונימיים. מרגיש שעיניו ונופר תפסו לך את המקום בגמר? אני לא יודע אם הם יהיו בגמר. עם מי הכי הסתדרת ולמי תתגעגע? לינור היא החברה הכי קרובה שלי שם. למי הכי לא תתגעגע? לדורון. אתה חושב שהיה חכם להמשיך את העונה בזמן המלחמה? אחרי ששמעתי מה שהיה, אני הייתי שמח אם היו חותכים את זה לפני הזמן. אבל לא ידענו מה שקורה, ובדיעבד סיפרו לנו שזה עשה טוב לאנשים, אז אני שמח על כך. יש לך יכולות תקשור חזקות, הרגשת מה קורה במדינה. חושב שהיה צריך לבטל את העונה? עניתי, לא? אני צריך לתקשר בשביל זה, אבל זה לא... אני לא יודע. יש החלטות שהן גדולות יותר ממה שאנחנו מבינים, וזה החלטות של פרודוסרס ואנשים שמחזיקים את הערוצים. אני מתאר לעצמי שהם עשו החלטות שהן אמיצות ונכונות בסופו של דבר, ולא ביישו אף אחד. אני חושב שזה היה חשוב, אני דאגתי כל הזמן שבאמת לא יהיה איזה בושה בתהליך הזה, אז אני שמח שזה לא היה מביך. מקורבים אליך אמרו שעזבת את חיי הזוהר כי מאסת בהם ומלחיצו אותך. למה חזרת לזה? קודם כל אני חוזר לזה מבוגר, חכם יותר, פיקח יותר, מתון יותר, ועם ציפיות מאוד נמוכות, אז כך שאני לא יכול להתאכזב. יש סיכוי שתחזה לנו את הזוכה? תעשה לנו תקשור? וואו. בוא נדבר על תקשור ספונטני, שהוא לא תמיד נכון, כי זה משהו שבריר שנייה קופץ לי לראש וזה אפילו מפתיע אותי, זאת עינב. תודה.